ויוליה. אני בבית. לא מתגלית. אז איך אמר יומך? היום אני המצאתי מאכל חשוב ביותר. היום אני המצאתי את הפנקייק. וגם אני למדתי איך עושים כביסה ביד. איך עבר יומך, יקירי? עליי עבר בגדול שגרתי רבי. אני מתכונן לקבוצות הציוני כדי להכניס איפה נקים את מדינת היהודים. גם להפריע לו. אוגנדה! זאת השאלה.